אחד, לחבר את כולנו ולזכור שבסוף מי שמנצח את האירוע זה כל האנשים שנמצאים פה. הדבר השני זה הבאנו כמה תובנות מעניינות חשובות בכדי להיערך לרגע הזה שבו נקבל את ההודעה על שריפה בחיפה, ואנחנו יודעים מה קורה כשהשריפה מתחילה בחיפה בימי קיצון. כשאנחנו מסתכלים על אקלים, אנחנו לא מדברים על שריפה בודדת, אלא על מגמות. ופה אנחנו כבר רואים מאסון הכרמל בעצם שינוי מגמה. כבאים שהיו 20-30 שנה בתפקיד, לא ראו, התנהגות האש הייתה אגרסיבית יותר כתוצאה מתנאים קיצוניים של לחות שלא ראינו אותה באזור שלנו, 15%. אם נדבר על 2016, הלחות הייתה 5%. משהו שמאפיין מדבריות ולא אזור ים תיכוני. אז תבינו את המשמעויות, ואנחנו עוד פעם מדברים על הקצנה והקצנה. אצלנו בישראל אנחנו נקראים הוטספוט, אזור חם, שאנחנו מבינים ששינוי אקלים באזור שלנו יהיו פי שניים קיצוניים ממקומות אחרים בעולם. כל השריפות האלה נגרמות מפעילות של האדם. והמשמעות היא שבעצם אנחנו ממשיכים להאיץ את התנאים של שינוי אקלים. חבר'ה, אנשים היום לא יודעים שהם צריכים לטפל בבית שלהם. חבר'ה, כיסוח השביעה. כיסוח השביעה עושה את ההבדל המשמעותי.